היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין סלט מהמטבח הערבי, לבטח חלקכם כבר יצא לכם לטעום לאכול, ובכל זאת אני עדיין לא הכנתי. המתכון, הסלט נקרא פטוש. בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אז כמה הכנות מקדמיות. שכאן אני מחמם את הטוסטר אובן, יש כאן פיטה אחת שחתכתי לשניים, פיטה טריה, אני מורח עליה קצת שמן זית על שני החלקים, משהו כמו שתי כפות בערך. ואני קולה אותה בטוסטר אובן, שני החלקים, משהו כמו שתי דקות בערך, עד שזה נעשה קשה כזה. בינתיים אני יכול לסדר לי בקערה את יתר הפריטים. יש לי כאן עגבניות שרי, 10 עגבניות שרי שחתכתי אותם חצי, שני מלפפונים, חתכתי אותם לרבעים ואחרי זה חתכתי לשניים, רבע בצל חתכתי לטבעות, אפשר פשוט להפריד אותם. יש לי כאן תבלינים טריים מהגינה, זעתר, מוריד אותו מהגבעול, פשוט מפיל פנימה, נענה, גם כן אותו דבר, כמה גבעולים. וגם בזיליקום, זה אמנם לוקח את זה לכיוון איטלקי, אבל קצת בזיליקום. יש לי בזיליקום טרי בגינה, למה לא להשתמש בו? אתם לא חייבים. זאתר אמרתי, נכון? נוסיף לפטוש שלי גם 5 זיתי קלמטה שחילצתי מהגרעין. פטרוזיליה אמרתי, או שלא אמרתי, פשוט אין לי, אז לא הוספתי, אבל כדאי להוסיף. מיץ מחצי לימון. אם אין גרעינים אז אפשר חופשי. כבר נראה נהדר בעיניי. קצת שמן זית, בערך כף סומק, תבלין שהולך מצוין עם פטוש, לא צריך יותר מדי כי הטעם שלו חזק. מלח כמובן, אבל מלח גס תשימו. מרח כפית ומלוח מדי, תתחילו חצי כפית ותתאמו. ותכף הפיתות שלנו תהיינה מוכנות, אז נשתמש גם בהן, ובינתיים אפשר לערבב את זה. חיים מידיים, בואו נקבל ברק הזה מהשמן ונעטף בטעמים של המלח, הסומק והלימון כמובן. עזר מלמעלה גם קצת תערובת זעתר, גם יהיה נהדר. אוקיי, הפיתות יצאו מהטוסטר אובן, אתם רואים, הן קשות, תן להם להתקרר קצת. אחר שהפיתות התקררו מעט, אני בוצע אותם בצורה גסה ושובר אותם לתוך הסלט.
ושוב אני מערבב ביחד על מנת שהם גם יספגו מהרוטב. ולמעשה הסלט שלנו מוכן. אם הייתה פה פטרוזיליה זה היה מוסיף עוד קצת, אבל אין לי, אז תוסיפו, אפשר לפזר גם מלמעלה וזהו. למעשה אפשר להגיש את זה כך לשולחן, נראה נפלא, צבעוני, מלא טעמים, פטוש, סלט ערבי נפלא, כולכם ודאי תאהבו לאכול ולהכין. אתם רואים כמה זה קל להכנה, אז שיהיה לכם בתיאבון. המתכון בתחתית הסרטון, ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.